היו עוד חוזרים. בחיים זה עוד לא נעלם להם. הם עוד בדאווין שהם הגיעו. אני אומר לך שבסוף, אחרי הגעת הזה, בסוף זה נעלם. אני ממני, היו לי מצבים שהיה לי איזה דבר שהבנתי אותו, שחשבתי שנולדתי מחדש. ממש, אמרתי, נולדתי פעם זה, ממש נולדתי מחדש פעם שנייה היום. כאילו, ממש זה בחוויה, החוויה הכי משמעותית שלי, בסדר? אבל, אחרי שבוע, שבועיים, שלושה, אחרי זה, נגמר. אמרתי, גם הדבר הגדול הזה, נגמר. עכשיו, למה? והמשכתי לחפש. עכשיו, למה הם לא המשיכו לחפש? כי הם לוזרים היו גם קודם, והם אמרו, אז עכשיו כאילו הם חזרו אחורה, אמרו, טוב, זה מספק אותנו. אבל הם עוד להגיעו לקצה. כאילו, אם תיקח את כל המורים הרוחניים, אם תיתן להם מספיק זמן לחיות, הם בסוף יגיעו למה שאני מסביר. הם פשוט עוד לא מספיק, הם עוד לא השתפשפו בשיטה של עצמם. הם עוד לא יישמו ב-100% את מה שהם מלמדים. שיישמו ב-100% את מה שהם מלמדים. כן, אגב, ההוא ש... מבחינתי, זה כמו שאני אחדד את זה עוד פעם. אני, לדוגמה, לא מיישם ב-100% את מה שאני מלמד. זה דוגמה למישהו שמיישם ב-100% את מה שהוא מלמד. ואת מורה רוחני יגיד לך, כן, אני מיישם. אתה אומר לו, אתה מיישם את מה שאתה מלמד. אני אומר, כן, אני מיישם את מה שאני מלמד. יפה, זה אומר שעוד לא הגעת לקצה של מה שאתה מלמד. אני לא מיישם את מה שאני מלמד. כל מה שאני אומר, זה הפוך ממה שאני חושב. גם הפוך וגם לא הפוך. מורה שאומר לך, כן, ואני משתדל להיות רגוע, ואני משתדל לזה. זאת אומרת, שאתה עוד לא הגעת לקצה, אתה עוד לא יודע, יכול להיות שיהיה, יכול להיות שאם אתה תיתן את כל כולך, בסוף תגלה שמי שהולך בשילה שלך סובל. יכול להיות שאם תגלה שמי שהולך בשילה שלך בכלל סובל. הרי אתה עוד לא הצלחת ב-100% להיצמד למה שאתה מלמד. אולי אם אתה תהיה, אולי אתה תהיה מהחוץ, תגלה בכלל שזה סובל, תגיד, לא, לא, חי, לא, לא, אל תלכו, תחזרו אחורה, לא, לא, לא רגע זה, אל תחשבו על הרגע הזה, תחשבו רק על הרגע הבא. מה החלטת דווקא הרגע הזה? עכשיו, אלא מה? עכשיו, אני מבחינתי, זה עוד דוגמה לאינדיקציה. עכשיו, אני אגיד לך, אתה תגיע לכוחו של הרגע הזה, ואני חושב רק על הרגע האחר, לדוגמה. יש פה כל מיני... זה תמיד אותו דבר, זה תמיד אותו דבר. רגע אחר, כל מה חושב באותו רגע. לא משנה, אתה תמיד חושב גם על כמה. אתה גם לא חושב על שום דבר. כן, אחר בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, תקשיב, הנושא פשוט, הוא אתן את זה עוד כיוון. רבי נחמן אומר, שלהגיד לבוא כל אחד מה. איך זה יכול להיות שאתה חושב על זה, אתה בשביל לחוות את הזמן, אתה צריך שניים. אני לא הולך לענות על זה. כי זה לא הנושא המרכזי, נכון? לא, זה מפצץ. בסדר. רבי נחמן אומר עוד דבר. לעתיד לבוא, כל אחד נכווה מחופתו של חברו. מה זה אומר נכווה מחופתו של חברו? אז הפשט הפשוט אומר, שלעתיד לבוא, הצדיקים נמצאים בגן עדן, ולכל אחד עושים חופה, עושים לו בית, וכל אחד מתבייש, שאומר, אה, תראה הבית שלו יותר טוב, תראה הבית שלו יותר טוב, תראה הבית שלו יותר טוב. כאילו, מתביישים מזה של השני יותר. רבי נחמן אומר, מה זה נכווה מחופתו של חברו? מה זה אומר? זה אומר שהוא משרף... כן, לא, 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 אבל הוא מסביר מה שהוא אומר. מה זה נקרא חופתו? חופתו הכוונה מה שמכסה אותו. מה מכסה את הבן אדם? ההבנות שלו. מה זה נקרא נכווה? מתחמם. רבי נחמן אומר שבן אדם קר לו, הוא צריך להתחמם. איך הוא מתחמם? אומרים לו, בוא תבין משהו וזה יחמם אותך. אז רבי נחמן אומר, כל אחד נכווה מחופתו של חברו. עכשיו, מה רבי נחמן בלמור? אומר, לעתיד לבוא? מה זאת אומרת לעתיד לבוא? מה הכוונה לעתיד לבוא? כשיהיה לך שכל, זה נקרא לעתיד לבוא. כשתבין, אז בן אדם נכווה מחורבתו של חברו. מה זאת אומרת? הוא פתאום מצליח להתלהב, להתחמם, מזה שהוא מבין את מה שהשני הבין לפניו. אבל רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא, שאנשים פתאום יבינו את האמת, שזה אחד וזה וזה, פתאום התלהבו. הוא אומר, אבל הצדיק שהיה שם כבר קודם, תגידו לי, מזה אתם מתלהבים? זה כבר מדכא אותי ההתלהבות שלהם. כי הוא בן אומר, תראה, אתה לא שמח, מה? אתה לא שמח מזה שהכל טוב? תראה, לא, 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 זה כבר ישן. זה אנחנו כבר שכחנו שהכל טוב, עכשיו אנחנו מחפשים את הרע. אני בא להגיד... אז מתחלפים? לא, זה לא מתחלפים. לא, אבל אל תדאגי, אבל הוא הצדיק שמחפש את הרע, הוא יש לו גם את ההוא של הטוב וגם את הפלוע הזה. אני בא להגיד שברמה הרוחנית החווייתית, הרי בן אדם תמיד מתגעגע לחוויה הכי טובה שהוא מכיר. אתה תמיד רוצה את החוויה הכי טובה שאתה מכיר, ואתה תמיד לא רוצה את החוויה הכי גרועה שאתה מכיר.
זה כאילו, אם נגיד חווית, אתה בן אדם מתגעגע למה שנצרב לו הכי טוב, או למה שנצרב לו הכי, או מפחד למה שנצרב לו הכי רע. אבל מה שקורה בפועל זה שכל פעם מעלים לך את הרף. זאת אומרת, אם תגיע לדבר הכי טוב שהגעת אליו, אז אוקיי, ויהיה לך אותו. נגיד שעכשיו, נגיד, תדמיין את הרגע הכי טוב שהיה לך בחיים, עכשיו נגיד שאתה צליח להשיג אותו כל הזמן. מה יקרה אחרי שתשיג אותו כל הזמן? הוא כבר ישעמם אותך, תרצה משהו אחר. אז תחפש משהו אחר, ואז פתאום תגלה משהו אחר. עכשיו, כשאתה מגלה משהו חדש, שבגלל שהוא חדש, אתה חושב שאין, הגעתי לקצה. אבל שתגיע כולך אליו, רק אתה תגיד, רגע, אבל יש פה עוד הר גבוה. מה זה קצה? לא, אני הגעתי לקצה. ואיך אני מסביר אחת מהאינדיקציות, לדעת אם הגעת לקצה או לא. אם אתה יכול לחשוב על ההיפוך, אז עוד לא מיצית ב-100% שום דבר. זה הרעיון. עכשיו, אבל ואם בן אדם מתקדם עוד ועוד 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 ועוד, אז בסוף הוא מגיע לנקודה שאי אפשר להתקדם ממנה. לא שהוא לא יודע איך להתקדם ממנה, לא שזה. שזה משהו אחר. יש מלא אחרים שיגידו שהם זה הגיעו. בסדר, אנחנו לא מתווכחים, יכול להיות שהגיע. עכשיו אתה תסביר לי איך להגיע גם אני. אנחנו מדברים על זה בסופו של דבר. לא משנה, בסופו של דבר יש פה סיסטמה, או שאתה הולך בה, או שאתה לא הולך בה, זה הכל, אתה רוצה להיות מוחלט, צריך להצמד למוחלט, זה הכל, לא תצמד, לא תגיע, זה הכל הסיפור. שאלה, עדיין קשורה, פתאום קצת. אם לא קשורה, אז היא לא קשורה, לא? קשורה, אבל קשורה. איך זה יכול להיות שמצד אחד, בשביל חוויית השינוי, אתה רוצה להגיד לך? הקסימום נעשה, נו. חוויית השינוי צריך שניים. איך יש שניים אם יש שניים? אתה מניח שיש שניים, אתה מניח שיש אחד, אתה מניח שאם יש אחד לא יכול להיות שניים, אתה מניח שאם יש שניים לא יכול להיות אחד, ויש לך שאלה חכמה. אולי אני אבטל בין אחד לשניים? נכון. נכון, אז אני אגיד לך זאת התשובה. אין הבדל בין אחד לשניים. אתה רואה שניים? אתה רואה אחד? אין הבדל. לא, לא, זה אני לא עושה לבד. תקשיב, תקשיב שנייה, אתה רואה שתי כוסות? אתה רואה עוד כוס? אין הבדל. אתה רואה שתיים? דמיין אחד? אתה רואה אותו דבר. השקר על אחד אומר שהוא שניים. כן. מים, מים. לא, אבל על אחד אומר שהוא שניים זה מטעה. כי זה בעצם אומר שזה לא שניים, זה רק אחד. אבל זה לא נכון. זה גם שניים וגם אחד. אתה רואה כוס אחת? אתה רואה שתיים? כשאתה רואה את זה ואת זה, אתה רואה אותו דבר? בו זמנית. תראה, דוגמה. אתה רואה כוס אחת? כן. אתה רואה שתי כוסות? כן. כאילו אחד ושתיים. כן. וכשאתה רואה כוס אחת, ואתה רואה שתי כוסות, אתה חווה משהו אחר? אם כן, אז אתה לא באחדות. עכשיו, מה? שלוש כוסות. לא, עוד פעם, עוד פעם. אתה רואה כוס אחת, תסתכל רק על כוס אחת. כוס אחת. האי של פינה. הרחוקה. עכשיו, אתה רואה משהו, אתה רואה משהו? ועכשיו תסתכל על שתי אלה, אתה רואה עוד משהו? עכשיו, כשאתה רואה את השתיים אלה ואתה רואה את זה, אתה רואה את אותו דבר? אתה רואה מבחינתך, היא אומרת לך, תביא לי כוס. זה יכול להיות שתביא לה את שתיהם? לא. אז תביא לה רק אחד. כוס. זאת אומרת, יש הבדל, בוא נגיד, אתה חווה שינוי. תקשיב, תסתכל לפה, אתה רואה משהו? כן. תסתכל לפה, אתה רואה משהו? זה אותו דבר, נכון? נכון. אתה רואה, אותו דבר. כאילו, אין הבדל. תסתכל לפה, נכון, תסתכל לפה, אתה רואה משהו? תסתכל לפה עוד פעם, אתה רואה משהו? כן. באופן יחסי, זה דומה. באופן יחסי. יפה. עכשיו, כשאתה רואה כוס, אתה רואה שתי כוסות, זה דומה כמו שזה דומה לעצמו. תגיד, בוא נחדד, כשאתה רואה כוס, אתה מסתכל עליו עוד פעם, זה נראה לך שינוי גדול? לא. לא, כשאתה רואה כוס, אתה רואה שתיים, זה נראה לך שינוי גדול? כן. יפה, אז אתה לא באחדות. עכשיו נסביר. עכשיו, אני לא יודע שום דבר בכלל. לא יודע, לא רואה כוס, לא רואה שתי כוסות, לא יודע שום דבר בשום נושא. בסדר, זה... לא. מאיזה... עכשיו, אני לדוגמה, כשאני רואה כוס ושתי כוסות, אני רואה את אותו דבר. מה הכוונה רואה את אותו דבר? הכוונה היא שאני לא יודע שום דבר. וכשאני לא יודע שום דבר, אז אני לא רואה את הכוס ולא רואה את שתי כוסות. נכון, בסדר. אבל פה זמנית אני גם רואה שזה כוס וזה שתי כוסות. עכשיו, איך זה יכול להיות שאני גם רואה כוס, וגם רואה שתי כוסות, וגם אין לי מושג מה זה כוס, וגם אין לי מושג, איך יכול להיות? גם זה אני לא יודע, גם זה מקיף אותו, גם זה האחד, מאחד מאחד למצוין, אין לי מושג, לא יודע. אתה חכם, אולי תספר לי. וגם זה אני לא יודע. טוב, אבל זו לא השאלה שלי. מה השאלה שלך? איך יכול להיות? אמרתי לך, לא יכול. אתה מניח שזה לא יכול להיות, למה שזה לא יכול להיות? כי
למה שזה לא יכול להיות? כי מצד אחד אני חושב על ציר הזמן. כל הזמן יש, כל הזמן בעצם יש רגע אחד. מצד אחד. מצד שני, מתוך הרגע... אני מתכוון לומר, איך ממהות אחת נהיה שתיים? זה כמו דבר חומר אחד, איך פתאום נהיה שתיים? אבל היה אחד קודם. לא מבין את זה, זה אמור להיות כל הזמן אחד. אתה מדמיין בראש מקום ריק. פתאום אתה רואה שני כיסאות. רגע, אבל החומר עצמו הוא אחיד. יש פה רק דבר אחד. איך מהאחד הזה פתאום נהיה אפשרות לשתיים? זה בדיוק מה שאני מסביר לך, נכון? אז הרגע אחד יצא פתאום נהיה שתיים. למה? כשאתה חושב עליך... אפילו ששניים זה רגע אחד, כל הזמן. כשאתה חושב על אחד, אתה לא יכול לחשוב על שניים. כשאתה חושב על שניים, אתה לא יכול לחשוב על אחד. זאת אומרת, זה היפוכים. אם זה היפוכים, איך זה אחד מעצמו? תשובה. זה לא היפוכים. טוב, הנושא הזה לא משנה, זה בפני עצמו. אם הנושא הזה מעניין אותך, יש ספר, נקרא להיות אלוהים, שב, תקרא, תחקור, תעמיק. יש שם דבר שאם תבין אותו, לא יהיה לך את השאלה.